שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. אני אורלי תגר, למי שלא מכיר אותי. היום אני כאן כדי לדבר איתכם על תופעה שמפריעה לרבים ורבות מאיתנו, שקשורה לשיער שלנו. השיער שלנו הוא משהו שמאוד חשוב לנו במראה החיצוני שלנו, ואנחנו תמיד רוצים לדעת איך לשמור עליו בצורה הטובה ביותר, ולהימנע כמה שאפשר מנשירת שיער. אז נדבר קצת על איך זה קורה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את זה, ואם זה קיים, איך אנחנו יכולים לטפל בזה ולהפחית. נשירת שיער בעצם היא תופעה טבעית שקורית לכולם ברמה כזו או אחרת. מתי כדאי לנו באמת לשים לב ולבדוק את זה? כשהנשירה מתגברת מעבר לרגיל, מעבר למה שאנחנו רגילים ומכירים על עצמנו. אצל כל אחד הנשירה היא שונה. אני רוצה להגיד קצת כמה מילים על נשירת שיער לאחר לידה. זה משהו שהוא מאוד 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 נפוץ, והרבה נשים אחרי לידה מאוד נלחצות מזה, אבל זה תהליך שהוא מאוד טבעי. למעשה, בזמן ההיריון מופרשים הורמונים שגורמים לצמיחה מוגברת של השיער. לאחר הלידה מתקיים שינוי הורמונלי שוב, ומתחילה להיות נשירה הרבה יותר אינטנסיבית. הנשירה הזאת מתחילה בדרך כלל החל מכמה חודשים לאחר הלידה, וזה יכול להימשך עד שנה. יש כאלו שמרגישות את זה יותר, יש כאלו שמרגישות את זה פחות. בדרך כלל זה לא משהו שצריך להדאיג בשום צורה, ואנחנו מתחילים לדאוג כשיש מצב של קרחות, ואז זה באמת כבר קיצוני וזה מטריד אותנו ואנחנו צריכים לבדוק. עוד סיבות לנשירת שיער שגם אחרי לידה וגם שלא קשורות לאחרי לידה, חוסרים תזונתיים. הגוף שלנו מביע את כל הצרות שלו דרך האור שלנו ודרך השיער שלנו. בין השאר דרך נשירת השיער. נשירת השיער עשויה להעיד על חוסרים תזונתיים, לכן כדאי לבדוק שאתם אוכלים את כל אהבות המזון, כל הוויטמינים, כל המינרלים, מקפידים לשתות מספיק, זה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. ואם באמת אתם מקפידים על כל זה, ובכל זאת אתם חווים נשירת שיער מוגברת, אז יש אפשרות כזו שפשוט הרכיבים עצמם, הוויטמינים, המינרלים, לא נספגים כמו שצריך, ואז כדאי לבדוק את זה לעומק. איך אנחנו בודקים את זה? אנחנו בודקים את זה על ידי פשוט מאוד הולכים לרופא ועושים בדיקת דם. במידה ובאמת התזונה טובה וחסרים בכל זאת כל מיני חוסרים בדם, לפעמים אין מנוס מפשוט מאוד לקחת תוספי מזון, וזו גם דרך להתמודד. סיבה נוספת לנשירת שיער, סיבה מאוד מאוד נפוצה, למעשה היא אחת הנפוצות ביותר, המצב הרגשי שלנו. כמו שציינתי, האור והשיער שלנו מאוד מאוד מושפע ממה שקורה בתוך הגוף שלנו. האור שלנו והשיער שלנו זה האותות למה שקורה בפנים, אז לא רק מבחינה פיזית, אלא גם מבחינה רגשית. סטרס הוא גורם מאוד מאוד משמעותי לנשירת שיער. אנחנו סובלים מסטרס והשיער נושר הרבה יותר מהר. זה קורה כשאנחנו בתקופות מסוימות, שאנחנו יותר לחוצים, כשאנחנו יותר עצבניים, או שזה חלק מהאישיות שלנו, שאנחנו פשוט אנשים כאלה יותר לחוצים ועצבניים, ולכן אנחנו סובלים באופן קבוע יותר מנשירת שיער. אז זה משהו שבאמת כדאי לקחת אותו בחשבון. ויחד עם הסטרס, בהקשר עם הסטרס וגם בנפרד מהסטרס, בעיות של שינה. כשלא ישנים מספיק זה גם משהו שבולט אצל אנשים שיש להם נשירת שיער, מוגברת כמובן. זה משהו שבאמת יכול להעיד על חוסר בשעות שינה, וזה גם כן קשור מאוד לסטרס, מהסיבה שיש איזשהו מעגל קסמים אכזרי שכזה, שכשאנחנו לא ישנים מספיק, אנחנו
עצבניים, ואז בעצם סטרס מפריע לנו לישון. כשאנחנו לא מספיק ישנים אנחנו יותר עצבניים, וזה חוזר חלילה. אנחנו צריכים לשבור את המעגל הזה. תכף כמובן אני אסביר מה עושים. אז אם נחזור לנקודה הראשונה שדיברנו, הנושא של התזונה. אז כמובן בתזונה ברור מאליו לאכול בריא, כל מה שצריך, מזון כמה שפחות מתועש, כמה שיותר טבעי, להקפיד על כל אבות המזון, ויטמינים, מינרלים, חלבונים, פחמימות, הכל אנחנו זקוקים להם בשביל שהשיער שלנו יהיה בריא. במידה ובכל זאת חסר, לגשת לרופא ולעשות בדיקות דם כמו שאמרתי, ואם יש צורך לקחת תוספים רלוונטיים. מצב רגשי, מה אנחנו עושים? יש הרבה מה לעשות. נכון, אנחנו לא יכולים לשנות כביכול את המציאות שאנחנו חיים בה, אבל אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד לגבי איך אנחנו מתמודדים עם המציאות שלנו. המציאות של כל אחד מאיתנו מלאה בקשיים, אף אחד מאיתנו לא חי חיים שאין בהם קשיים. השאלה היא רק מה אנחנו עושים, איך אנחנו מגיבים, איך אנחנו מתמודדים, ופה מאוד משמעותי שינוי במחשבה, בצורה שבה אנחנו רואים את הדברים, איך שאנחנו חושבים על הדברים, והמילים שאנחנו משתמשים בהם. המילים האלה הן מאוד מאוד משמעותיות. ככל שאנחנו נכניס לעצמנו יותר מילים שליליות וקשות ומלחיצות, ככה המצב שלנו יחמיר. אולי אני אעשה על זה סרטון נפרד לחלוטין, שנדבר על ההשפעה של המילים שאנחנו משתמשים בהם על הבריאות המנטלית שלנו והבריאות הפיזית בכלל. אז מה אנחנו יכולים לעשות בכל זאת בשביל לשלוט בנושא הרגשי? קודם כל יש לנו תמיד את האפשרות להיעזר בפעולות מרגיעות ונעימות, כמו מדיטציה. מדיטציה היא ממש נפלא להרגעה, אנחנו מתחברים קצת לעצמנו, נשימות עמוקות, אמבט מרגיע למי שנהנה, טיול קצר בטבע, גם לפעמים תוך כדי הסטרס, לעצור הכל, לעשות סיבוב בחוץ, עוזר לנו מאוד לנקות את הראש. ומי שבאופן כללי סובל יותר מסטרס, אז כדאי לאמץ את הפעולות האלה בצורה קבועה, בצורה יומיומית. אפשר לעשות מדיטציה כל יום. אפשר לדאוג לעשות הליכה רגלית בחוץ כל יום. זה מאוד משפר ומקל על המצב. שמנים אתרים. יש לנו הרבה מאוד שמנים אתרים שעוזרים לנו להקל על המצב הרגשי, ואנחנו משתמשים בהם. אז בואו נבין איזה שמנים אתרים יכולים לעזור לנו פה. קודם כל, הרחה של שמנים אתרים היא הפעולה המרכזית פה שמאוד תעזור. בהרחה של השמנים האתרים חודרים דרך האף ישירות אל המוח ומשפיעים באופן ישיר על התחושה שלנו, התחושה הרגשית באותו רגע. משמחים אותנו, מרגיעים אותנו, משפרים את האווירה שלנו, את הראייה האופטימית לחיים, מאוד מאוד משפיעים. אז יש לנו שמנים אתרים מרגיעים שהעיקריים שבהם הם לבנדר, כמובן, מלך השמנים המרגיעים. יש לנו תפוז ולימון והדס, יש לנו את האורן, יש לנו ולריאן. אלו שמנים אתרים טבעיים, צמחים בלבד, והם מאוד מאוד משפרים את המצב הרגשי שלנו, מורידים את הסטרס, מורידים את הלחץ. אנחנו גם נריח אותם, וכדאי גם לשלב אותם עם שמן נסע ולהשתמש בהם במריחה ישירה על האור. דיברנו על הנושא של שינה, ששינה מאוד מאוד משפיעה על כל מה שקשור לסטרס, והסטרס אמרנו משפיע על השיער שלנו. אז לשינה טובה יותר אנחנו נשתמש טיפה של לבנדר על כל פינה של הכרית, ואנחנו נרדם הרבה יותר טוב. ללבנדר יש השפעה מאוד מהירה ומאוד טובה על תהליך ההירדמות, ולכן אני מאוד ממליצה להשתמש בו למטרה הזאת.
ובנוסף לכל, כדרך חיצונית לטפל בשיער, יש לנו גם את השמנים האתריים שיכולים לחזק את שורשי השיער בצורה משמעותית. איך זה עובד? אנחנו משתמשים בשמנים האתריים, עוד רגע אחד אני אגיד אילו שמנים, ואנחנו בעצם עושים עיסוי ככה נמרץ לקרקפת בעזרת תערובת עם שמנים אתריים ושמני נשא, והשמנים האתריים קודם כל גורמים לזרימת דם הרבה יותר טובה באזור. ברגע שהדם זורם הרבה יותר טוב, אז יש מצב שהשורשים פשוט עובדים יותר טוב, יש להם חומרי הזנה שהם זקוקים להם. בזכות זרימת הדם המוגברת ובזכות כל השמנים האתריים, באופן כללי יש שיפור בקרקפת כולה, שזאת סביבת המחיה של השורשים, וכמובן אנחנו בוחרים בשמנים אתריים שהם באופן ספציפי מטיבים עם שורשי השיער. ניבית שואלת אם יש ריח אוקיינוס. מישהו יודע מה הריח של אוקיינוס? אוקיינוס אין לו כל כך ריח, האמת, יש לו ריח מאוד ניטרלי כזה, זה משהו שהמציאו בתעשייה הקונבנציונלית, ריח אוקיינוס. בתעשייה הטבעית, בקוסמטיקה הטבעית, בריפוי הטבעי, אין ריח אוקיינוס. אז איזה שמנים רלוונטיים? למשל, יש לנו את הרוזמרין, יש לנו ארז אטלס, יש לנו פצ'ולי, יש לנו הדס. אלו שמנים נפלאים לקרקפת, נפלאים לשורשי השיער, מאוד מאוד כדאי להשתמש בהם בתערובת, ואת התערובת הזאת אנחנו עושים עם שמן נשא, עם שמני נשא אפילו. אלו שמני נשא יתאימו במיוחד, יש לנו את הקוקוס שכולנו מכירים אותו בהקשר של שיער, ואת החוכובה, ואת הזית, ואת הקיק, ויש את ההיפופיה. כל אלו שמנים מעולים לטיפול בשיער. ביחד כתערובת אנחנו עושים את העיסוי לקרקפת, עיסוי נמרץ לקרקפת, אנחנו משאירים את זה ככה בערך חצי שעה, אפשר גם יותר מחצי שעה, מי שיש לו זמן, שעתיים, 3, זה בסדר גמור, וחופפים. להיזהר מאוד שלא יגיע לעיניים, להיזהר מאוד, לא מתאים לנשים בהיריון ולא לילדים קטנים. יש שם שמנים אגרסיביים מדי. וממה אנחנו נמנעים בשביל לשמור על השורשים של השיער? אנחנו נימנע מכל התכשירים הסינתטיים האגרסיביים. הם פוגעים לנו מאוד בשורש. כל מיני ספריים וקרמים ודברים שמגיעים לשורש של השיער פשוט ממש מעייפים את שורש השערה וגורמים לנשירה מוגברת. גם כל השמפואים הסינתטיים האגרסיביים שמלאים בחומרים שפשוט מקלים את כל האזור הזה ומחלישים את השורשים, ובכל מקרה תחפפו כמה שפחות את השיער. חפיפה מועטה עוזרת לנו לשמור על השורשים במצב הרבה יותר טוב. החפיפה עצמה, גם אם אנחנו משתמשים בחומרים עדינים, עדיין מטרידה את השורשים של השיער. חשוב מאוד להימנע, אם אתם משתמשים במרכך או מסכת שיער, לעולם שלא ייגעו בשורשי השיער. להשתמש עד ככה שיש כמה סנטימטרים מרחק. המרכך והמסכות באופן מאוד מאוד קיצוני מקשות על השורשים, מכבידות עליהם. חוץ מזה, להיזהר באופן כללי מכל מייבשי השיער השונים, טמפרטורות גבוהות על השיער, כמה שפחות. זה פוגע גם בשיער עצמו וגם בשורשים. כמה שאפשר להימנע מזה. אוקיי, אז איך אנחנו שומרים על השיער עצמו? לסיום, דיברנו ככה על הקרקפת ועל השורשים. איך אנחנו שומרים על השיער עצמו? השיער עצמו הוא למעשה רקמה שהיא סוג של מתה כבר. אז אם אנחנו רוצים לדאוג שהרקמה הזאת תישאר חיונית, אנחנו משתמשים בשמנים, ואני מדברת על השמני נשא, השמנים השמנוניים שעשירים בחומצות שומן. כמו שהאור שלנו אוהב שומן, תודה על כל הלייקים, כמו שהאור שלנו אוהב שומן, ככה גם השיער. ואני מדברת כמובן רק על שומן טבעי. הזנה קבועה
של הקצוות עצמן, כדי לשמור עליהן ככה חיוניות. ולפני חפיפה, תודה על הלייקים, לפני החפיפה אנחנו נשתמש בעצם בתערובת של שמני נשא. על השיער עצמו השמנים האתרים פחות משפיעים, כי השמנים יש להם יכולת חדירה לאור, אבל הם לא חודרים לתוך השיער עצמו, כי כמו שאמרנו, היא רקמה מתה, ורק השומן, החומצות שומן כן נספגות קצת פנימה. אז השמנים האתרים פה הצידה, והשמני הנסה פנימה. אני תכף אגיד איזה שמני הנסה כדאי להשתמש ואיך. ניבית שואלת אם מומלץ לעשות מחליק עם סרום לשיער. כל המחליקים שעובדים בטמפרטורות גבוהות בכל מקרה הם פוגעים בשערה עצמה, ולא כדאי לעשות את זה עם שמן, לא שלא כדאי, בכלל לא כדאי, מהסיבה שהם פשוט עושים סוג של טיגון לשיער, טמפרטורה גבוהה, שמן, צ'יפס, אותו רעיון. אז אנחנו לא רוצים להפוך את השיער שלנו לצ'יפס, אנחנו נימנע מזה. ויקטור, היי. אז אלו שמנים אנחנו משתמשים לטיפול, לשמני נשא, להזנת השיער. יש לנו הרבה מאוד שמנים, וכמו שאמרנו, השיער עצמו מאוד מאוד אוהב שמני נשא. אז יש לנו ככה, קודם כל, חמת שיעה. השיער מאוד אוהב את חמת השיעה, מאוד מזין. יש לנו שמן קוקוס, שכמו שאמרתי הוא מאוד מפורסם בנושא טיפול בשיער וידוע שנים בנושא. יש לנו שמן קיק, ויש לנו שמן זית כמובן, ויש לנו שמן חוכובה, ויש לנו שמן אבוקדו. יש כל שמני האגוזים השונים, אגוזי לוז, אגוזי זה, גם שמן שקידים. כל השמנים האלה שהם עשירים מאוד מאוד תורמים לשיער שלנו, ואנחנו בעצם, אני ממליצה כל יום לשים טיפונת על קצוות השיער בשביל לשמור עליו מוזן וחי ובריא. כמה שפחות, ככל שהוא פחות יתייבש, ככה הוא פחות יתפצל ויראה יותר בריא. ולפני חפיפה אנחנו נעשה מסכה על כל השיער בעזרת השמני נשא שדיברתי עליהם. בעצם אנחנו צריכים תערובת מכל השמני נשא. אנחנו שמים את זה על השיער, ברגע שזה נמצא על השיער, השיער סופג אותו לאט לאט, ובסופו של דבר אנחנו חופפים. אפשר לחכות חצי שעה, כדאי לחכות אפילו יותר, שעתיים, 3, אפשר להשאיר את זה לכל הלילה ולחפוף בבוקר, זה גם מעולה. אנחנו חופפים כרגיל, ובנוסף לזה שהשיער סופג ומוזן מכל השמנים, אנחנו גם מפחיתים את נזקי החפיפה, כי החפיפה עצמה מייבשת את השיער ומטרידה אותו ומפריעה לו, והשמן שנמצא בו שומר עליו קצת מהחפיפה, ואנחנו מפחיתים את הנזקים מהחפיפה עצמה, מהשמפו. זה היה, כמה זמן היינו? משהו בין רבע שעה ל-20 דקות. דיברנו על הנושא של השיער. אני ישאיר את הסרטון גם בדף שלי של תגר, גם בקבוצה שלי טבעי ובריא. אתם תוכלו להמשיך לראות את הסרטון גם בדף פייסבוק האישי שלי. תוכלו להמשיך להגיב ונראה אחרי זה את התגובות. אם יש לכם שאלות, אם יש לכם דברים קצת יותר פרטיים, יותר אישיים, מוזמנים לשלוח לי בשמחה בפרטי. תודה על הלייקים ועל הלבבות, ואנחנו נתראה בשידור הבא. יהיו לנו עוד הרבה שידורים. אני אפרסם בדף שלי את הנושא של השידור הבא, ואני מאוד אשמח שתצטרפו גם אליו. שיהיה לכם ערב מעולה, מאוד נהניתי להיות איתכם, ונמשיך להיות בקשר. ביי בינתיים.